that the city of Haifa is tremendously proud to host this championship. We love you all, we embrace you all. We are awaiting that this wonderful installation which we have erected should be declared as an Olympic installation. I wish every one of you success, fair winds and outstanding sailing. כשנכנסתי אמרתי שאחד הדברים המהותיים שיקרו זה להביא תחרות לארץ. כי התחרות הזאת למעשה מהווה קריטריון לאולימפיאדה בריו בשנה הבאה. בשנה הבאה 25% מהמדינות שיהיו באולימפיאדה ייקבעו כאן בחיפה. לכן התחרות הזאת יש לה חשיבות רבה. וכשכיוונו לכאן, עוד ב-2010, כשהייתה כאן אליפות עולם ב-420, שזה גם נוער, ראש העיר אמר, בואו נעשה אליפות גדולה. ואמרתי לו, רק ב-470, והצלחנו. שלדעתי היום אנחנו נמצאים באחד המקומות היפים בעולם לשייט דינגיס. הסירה היא סירה אולימפית, היא סירה שטובי השייטים, יש לנו כאן 36 מדינות. יפה. שמתחרות מכל חמשת היבשות. יש לנו טובי השייטים בעולם, אני יכול לומר. יש לנו כמה מדליסטים אולימפיים כאן. I am a skipper of the 470 woman, aiming for the Olympics, so my best prize, it was in 2012 in the Olympics, when we won the gold medal, it was like a dream, and for me it was a magical moment. כל מפרס שה-470, הלוגו של 470 הוא בצבע זהב, זה אומר שהוא או אלוף עולם או אלוף אולימפי. כל השאר הם כחולים. זאת אומרת, אנחנו מפרידים ביניהם ומראים את הייחוד של האלופים. יש לנו בסביבו 110 סירות, שזה 220 שייטים, עם המעטפת המקצועית והרפואית, אנחנו מעריכים שיש כאן בסביבות 400-450, שהתפרסו על חיפה ונמצאים כבר כאן כמעט חודש, מתאמנים. זאת התחרות החשובה ביותר לקראת האולימפיאדה. כולם יוצאים לים היום, מתאמנים, רוצים רוח יותר חזקה, הולכים מערבה, רוצים רוח יותר חלשה, הולכים מזרחה, רוצים סוול, הולכים מערבה וצפונה, רוצים ים שקט, הולכים יותר לכיוון הנמל. זאת אומרת, יש כאן למעשה תנאים שהשייטים מחול מתפעלים. The beach here is wonderful and yeah, it's the cities, everyone's really nice and very friendly and the yacht club has been extremely accommodating to us and I'm really excited to start racing. קיבלנו אישור, באים לכאן שבעה שופטים בינלאומיים שהתווסף אליהם צבי זיבלט מישראל, ובנוסף לזה יש לנו מודד בינלאומי וקברנית תחרות בינלאומי. כל המערכת מנהלים שופטים בינלאומיים שבאים לכאן בצד הצוותים שלנו. I promise that we shall officiate in these world championships with complete impartiality, respecting and abiding by the rules which govern them in the true spirit of sportsmanship. Thank you.
Israel. Thank you very much, girls. Congratulations, Australia! It will become an official ISAF training Olympic center, and we hope that all of you will be back here for training, because I'm sure that everybody knows now what kind of sailing conditions we have and our warm hospitality. Thank you, and we are looking forward to see you again here in this city, in this great country. התחרות הזאת עולה כמה מיליון. אנחנו יצרנו כאן מתקן שישאר לדורות, לנוער ולחיפה. היו לנו קשיים בדרך, קשיים גדולים בדרך. אבל הצלחנו שעיריית חיפה עזרה לנו בצורה יוצאת מן הכלל. הרשות העירונית לספורט בראשותו של שמוליק זגגי, שייט חיפה ואיגוד השייט, כל הגורמים האלה חברו יחד ליצור את התחרות. למעשה כל הגורמים נותנים לנו תמיכה. אין גורם אחד שפנינו אליו, והוא לא אמר, רק תגידו מה אתם צריכים. עכשיו אנחנו כבר חושבים על התחרות הבאה. והפעם דווקא אני חשבתי על תחרות, ואני רוצה להביא ב-2018 תחרות לילדים, אופטימיסטים. אליפות אירופה באופטימיסט ב-2018, כשהמטרה היא להביא את המצב שיהיה כאן כמות של מאות ילדים שיתרוצצו כאן כל יום, כל היום.